ערב טוב. ממשיכים נושא משתנה מקרי רציף. היום נדבר לא הרבה על התפלגות מעריכית, ואז נעבור להתפלגות נורמלית, שהוא אחד מההתפלגויות המרכזיות בסטטיסטיקה. אז קודם כל, התפלגות מעריכית. אנחנו דיברנו כבר על משתנה מקרי רציף, שאנחנו דורשים להגדיר, נדרשים להגדיר פונקציית צפיפות, הגדרנו כך משתנה מקרי אחיד, ועכשיו נגדיר משתנה מקרי מעריכית. אז הגדרה היא כזאת, אומרים ש-X מתפלג מעריכית עם איזשהו פרמטר למדה, כאשר f של x שווה ללמדה e בחזקת מינוס למדה x כאשר x חיובי ואפס אחרת כאשר x שלילי. זאת הגדרה למשתנה מקרי מעריכית. מתי משתנה מקרי מעריכית מופיע? בדרך כלל זה אורך החיים של מכשיר אלקטרוני או מכשיר מכני, אורך החיים. או שעוד חשוב מאוד, אני לא מוכיח את זה, אם אתם תרצו אני אוכיח, זמן עד מאורע הראשון בהתפלגות פואסונית. אם יש לנו התפלגות פואסונית עם איזושהי למדה, אז זמן עד מאורע הראשון מתפלג מעריכית. שוב פעם, זה לא בקורס הזה, אבל כשאני מלמד למכון טכנולוגי חולון, אני מוכיח את זה. כמו שזמן עד מאורע השני, עד מאורע מספר K בהתפלגות פואסון, זה יש התפלגויות ארלנג, שכאן להנדסה אזרחית אני לא מספר. אוקיי, מה אנחנו כן צריכים לדעת? אנחנו צריכים לדעת מהי ה-F גדולה, מהי התוחלת ומהי השונות. אז תוחלת של X, פשוט אני שוב פעם בלי הוכחות, שווה ל-1 חלקי למדה. שונות של X שווה ל-1 חלקי למדה בריבוע. ו-F גדולה X של T, שזה פונקציה התפלגות מצטברת, שזה הסתברות של X קטן שווה ל-T, זה E1 מינוס E בחזקת מינוס למדה T. וכמובן הסתברות של X גדול מ-T שווה ל-E בחזקת מינוס למדה T. עכשיו אני רוצה לתת לכם כמה שאלות שפעם היו במבחנים, לא במבחנים, לא משנה. שוב פעם, את זה בלי הוכחות. השאלות הן כאלה. שאלה הראשונה. איפה זה? אורך חיי רכיב חשמלי מתפלג מעריכית עם ממוצע של 1,000 שעות.
אז X מתפלג מעריכית עם איזושהי למדה, כך שממוצע, ממוצע זה תוחלת. שווה ל-1,000 שעות. ומכאן אתם יכולים למצוא למדה. אם תוחלת שווה ל-1 חלקי למדה, אז למדה שווה ל-1 חלקי תוחלת של X, ואתם יכולים להגיד ש-X מתפלג מעריכית עם פרמטר למדה שהיא 1 חלקי 1,000. שאלות, א', ב', ג', ד'. בואו נפתור אחד אחד. א', חשב את ההסתברות שרכיב מקרי יחזיק מעמד יותר מאורך החיים הצפוי. חשב את ההסתברות שרכיב מקרי יחזיק מעמד יותר מאורך החיים הצפוי. עכשיו, מה זאת אומרת? מהי ההסתברות של X גדול מאורך החיים הצפוי? זה 1,000. מה ההסתברות ש-X גדול מ-1,000? ויש לנו נוסחה ל-X גדול מ-T, זה סתם E בחזקת מינוס למדה, 1 חלקי 1,000, כפול T שהוא 1,000, אז זה E בחזקת מינוס 1, שבערך 0.37. בית. מצא את החציון אורך החיים. מה זה חציון אורך החיים? חציון זה T כזה שההסתברות של X קטן מ-T או X גדול מ-T שווה לחצי. זה הגדרה של חציון, אם אתם שכחתם. אז אני צריך למצוא T שההסתברות שווה לחצי, או קטן או גדול זה. לא משנה. לכן, הסתברות זה E בחזקת מינוס, E בחזקת מינוס למדה T שווה לחצי, נכון? מכאן T שווה ל... אוקיי, 1,000 מינוס 1,000 לן של חצי, או 1,000 לן של 2, שזה 600, כמה זה? 693.15. דימה. כן. איך השגת המסקנה שזו, שזה אקספוננט בחזקת מינוס 1 חלקי 1,000 כפול T? כי אני רואה בנוסחאות זה... מינוס למדה T. מינוס למדה T. למדה זה 1 חלקי 1,000. לא, לא, השאלה שלי זה, גם אם זה גדול, אם זה קטן, זה אותו דבר? לא, תשמע, הסתברות של X קטן מ-T שווה לחצי. אז גם הסתברות של X גדול מ-T, גם יהיה חצי, נכון? זה 1 מינוס חצי. זה גם חצי. אה, סבבה. אה?
טוב שאתם כאן, איפה כל היתר? אני לא יודע, בקבוצה אחרת באים כמעט כולם. אתם מה, חוגגים נובי גוד? לא יודע, טוב שאתם כאן, כי אני יכול להיות שאני אתן שאלה כמו זאת. אולי, אני לא יודע. גימל, שאלה הבא. חברה מוכנה להחזיר את הכספם, את הכסף, עבור רכיבים שהתקלקלו בתוך פחות מ-250 שעות. חברה מוכנה להחזיר את הכסף עבור רכיבים שהתקלקלו בתוך פחות מ-250 שעות. לכמה אחוזים מהקונים יוחזר כספם? אז מהי ההסתברות? ש-X יהיה פחות מ-250. זה ההסתברות. אם רכיב חי פחות מ-250 שעות. זה אנחנו יודעים. זה E בחזקת מינוס למד. זה 1 מינוס, סליחה. זה 1 מינוס. E בחזקת מינוס למדה כפול T שהוא על 250. אז זה שווה ל-0, 22. אלכסנדר? כן. זה לא משנה אם זה X קטן או שווה? לא משנה. זה לא משנה? X הוא משנה מקרי רציף. אוקיי. רציף זה לא משנה. דלת. שאלה. זה דבר נבזי, אבל זה ככה זה כתוב. במסגרת תוכנית הבראה של חברה, הוחלט לצמצם את אחוז הקונים שיקבלו את כספם חזרה ל-10%. מהו אורך החיים שמתחתיו יקבל הקונה החזר כספי? אז עכשיו מחזירים ל-22%. וכתוב, במסגרת תוכנית הבראה הוחלט לצמצם את האחוז הקונים, לצמצם עד 10%. עכשיו, מה היה ערך, אורך החיים, שמתחתיו יקבל קונה החזר כספי? אז מה יהיה התיק הזה? זה נעלם, לא? זה נעלם, כן. שהסתברות שווה ל-10%. אוקיי, אז מה שאנחנו יודעים זה 1 F גדולה, 1 מינוס E בחזקת מינוס למדה 1 חלקי 1,000 T שווה ל-0.1, לכן E בחזקת מינוס 1 חלקי 1,000 T שווה ל-0.9, ומכאן T שווה ל-1,000 ln T, ln 0.9. שזה שווה לי בערך 100, כמה זה? 108. אז אם מכשיר יעבוד פחות מ-108 שעות, אז רק אז ישלמו את הכסף. בסדר? אז מה שיכול להיות במבחן, שיגידו לכם, X מתפלג כך, אפילו בלי מילים שזה מעריכית, ואז אתם צריכים לעשות חקירה. אלכסנדר?
אלכסנדר, איך אני מזהה שוב? איך אתה מזהה? או שאומרים לך שזה התפלגות מעריכית, או שכמו שאני אמרתי, אם משהו מתפלג פואסונית, אז זמן עד מאורע הראשון. אני אתן לכם דוגמה לזה. אבל לפני שאני אתן דוגמה, ניתן להניח שהפקעות השערים במשחק כדורגל מהווה זרם אירועים פואסוני. בליגה לאומי מופקעים בממוצע שלושה שערים במשחק. במשחק הוא 90 דקות. בלי הערכת זמן. שאלה, מה ההסתברות ששער הראשון יופקע רק במחצית השנייה? מה ההסתברות ששער הראשון יופקע רק במחצית השנייה? עכשיו, מה שאנחנו יודעים, שזמן עד מאורע הראשון בפואסון, אמרו לנו שזה פואסון, מתפלג מעריכית. הזמן עד השער הראשון, עד מאורע הראשון, מתפלג מעריכית. עכשיו, מעריכית עם איזה למדה? למדה שלושה שערים ב-90 דקות. זאת אומרת, מעריכית עם 1/30. ואז שואלים, מה ההסתברות ששער הראשון יופקע רק במחצית השנייה? זאת אומרת, מהי ההסתברות שזמן הזה יהיה גדול מ-45 דקות, זה מחצית בכדורגל. וזה אנחנו יודעים, זה E בחזקת מינוס למדה, 1/30, כפול 45. אז זה E בחזקת מינוס 1.5. זה הכל. עוד אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות. אתם יודעים שתמיד במבחנים נותנים איזושהי פונקציה f של x שווה לכך וכך, ואז תעשו מחקר מה ההסתברות של x גדול ממשהו, מה היא התוחלת, מה היא השונות וכל השטויות מסוג כזה. ואם נתנו לכם פונקציה, למשל, k, e בחזקת מינוס 5x, כאשר x חיובית, או 0, כאשר x שלילית. וצריכים למצוא k. מה אנחנו עשינו? אנחנו כתבנו שאינטגרל של f של x dx שווה ל-1, עשינו חקר ולקחנו אינטגרל הזה, ועכשיו אתם מסתכלים שזה מאוד דומה למעריכית, נכון? אז אם זה מעריכית, אז K שווה ל-5, זה הכל. ואז, מה היה התוחלת? 1/5. מה היה השונות? 1/למדה בריבוע. מה היה ההסתברות ש-X גדול מלא יודע כמה? אתם, יש לכם כבר נוסחה.
ושאלה האחרונה שאני רציתי לתת לכם זה על פיצה והמבורגר. איפה הפיצה שלי כאן? שהייתה שאלה אצלי, אני חושב שהרבה פעמים. כזאת. אז אני אמחוק מה שיש לי כאן, ותן שאלה אחרונה על מעריכית ונלך הלאה. הסיכוי, כי אדם יזמין בערב משלוח מפיצריה, שווה ל-0.8. בעוד הסיכוי, כי אדם יזמין בערב משלוח מרשת ההמבורגרים, כי 0.2. עכשיו, הזמן עד שמגיע משלוח מהפיצריה לבית הלקוח. הוא משתנה מקרי, בעל התפלגות מעריכית עם תוחלת של 20 דקות. אז לגבי פיצה, תוחלת שווה ל-20 דקות. והסתברות שהוא יזמין פיצה שווה ל-0.8. עכשיו לגבי המבורגר, הזמן עד שמגיע משלוח מרשת המבורגרים לבית הלקוח, הוא גם משתנה מקרי בעל התפלגות מעריכית עם תוחלת של 15 דקות. והסתברו שזה יהיה המבורגר שווה ל-0.2. ידוע כי אדם ממתין יותר מ-10 דקות עד לקבלת המשלוח שהזמין. מהי ההסתברות כי אדם זה ביצע הזמנה מפיצריה? ידוע כי אדם ממתין יותר מ-10 דקות עד לקבלת משלוח שהזמין. מהי ההסתברות כי אדם זה ביצע הזמנה מפיצריה? אפס שמונה פיצה, 0.2 המבורגר, נכון? הסתברות מותנית המבורגר. עכשיו, זה A1 ו-A2. עכשיו זה זמן. מהי כאן למדה? מה הלמדה כאן? זה מעריכית. ואם תוחלת 20 דקות, לכן למדה 1/20. וכאן למדה היא 1/15. ואני רוצה לשאול כאן, מהי ההסתברות שבן אדם חיכה יותר מ-10 דקות בתנאי שהזמין פיצה? הסתברות מותנית. וגם פה, מהי ההסתברות שבן אדם חיכה יותר מ-10 דקות שהזמין המבורגר? זה אנחנו יודעים, תכף נעשה. ומה היה ההסתברות שבן אדם בכלל הזמין יותר מ-10 דקות? ואנחנו יודעים הסתברות שלמה. זה הסתברות שבן אדם הזמין
חיכה יותר מ-10 דקות בגלל שהוא הזמין פיצה, כפול הסתברות שהוא הזמין פיצה, פלוס הסתברות של בן אדם חיכה יותר מ-10 דקות בתנאי שהוא הזמין המבורגר, כפול הסתברות שהוא הזמין המבורגר. אז מהי ההסתברות הזאת? יש לנו הכל. הסתברות שהוא הזמין, שהוא מחכה יותר מ-10 דקות כאן, זה E בחזקת מינוס 1 חלקי 20, מינוס למדה, כפול T שהוא 10, כפול, הסתברו שזה פיצה, זה 0.8, פלוס, אותו דבר עם המבורגר, E בחזקת מינוס 1 חלקי 15 כפול 10 כפול 0.2. כמה זה לא כתוב אצלי? אבל זה לא השאלה. השאלה שלנו, ידוע שהוא יזמין, שהוא מחכה יותר מ-10 דקות. מה ההסתברות שהוא יזמין פיצה? מה ההסתברות שזה פיצה? אם ידוע שהוא יזמין, שהוא ימתין יותר מ-10 דקות. לפי בייס, זה ההסתברות שהוא יזמין, ממתין יותר מ-10 דקות, בתנאי שהוא יזמין פיצה, כפול הסתברות של פיצה, חלקי, הסתברות שהוא ימתין 10 דקות, שזה אנחנו כבר יודעים. זה. אז סך הכל יש לנו E בחזקת מינוס 1 חלקי 20, כפול 10, כפול 0.8, חלקי מה שאנחנו עשינו, הסתברות של X גדול מ-10, ומקבלים תשובה 0.825. רבותיי, זו שאלה קלאסית במבחנים להסתברות הסטטיסטיקה. יש כאן הכל, גם התפלגות מעריכית וגם הסתברות מותנית. אם יש שאלות, תשאלו. אין שאלות, מצוין. קל לעבוד עם שני סטודנטים בלבד. אוקיי, בזה אני רוצה לסיים את הנושא של התפלגות מעריכית. ארלנג אנחנו לומדים, ונעבור מעכשיו עד סוף הסמסטר להתפלגות נורמלית. אז אני מוחק מה שאני כתבתי, אני כותב כותרת חדשה. התפלגות נורמלית. לפעמים כותבים עם א', לפעמים בלי א'. נורמלית. וקודם כל אני אתן הגדרה להתפלגות נורמלית. אומרים ש-X מתפלג נורמלית עם פרמטרים מו וסיגמה בריבוע, כאשר F של X פונקציה צפיפות שווה ל-1 חלקי סיגמה שורש משניים פאי,
и бхаскат минус x минус мю берибо халькейштайм сигма берибо. Затя нусха ле функция. Кашер x немца бейн минус хат минус эйнсов в эйнсов. В имотем тирцу лицаир функция зот. А схини редках. Акумат Гаусс. У акума нормалит. У паамон Гаусс. У рак ахварак бецфон Америка. Сомбреро лайк дистрибьюшн. Шамеркас камуван мю. Ва ови рохов шелакумазу. Зай походу это рсигма. Лахен, им атем тирцу лахашев это тухелет вышунут, а затем тикаблуши тухелет шуфпам блеухаха. Шевали мю, функция симметрии для габей мю. Вышунут шел икс. Шевали сигма барибо. בסדר? זה מה שאנחנו צריכים לדעת. לא, לא רק סיכום. התפלגות נורמלית. למה ההתפלגות הזאת כל כך חשובה? כי רוב הדברים בטבע מתפלגים כך. למשל, IQ של בן אדם, מנת המשכל, הוא מתפלג נורמלית עם מיו שווה ל-100, זה הממוצע, של ה-IQ, וסיגמה 15. אז אני אכתוב 15 בריבוע. דרך אגב, יש ספרים שכותבים 15, יש ספרים שכותבים 15 בריבוע. אנחנו נכתוב 15 בריבוע. שונות כאן. והשאלה שלנו תהיה, מהי ההסתברות למשל, שאם יש התפלגות כזאת, מה ההסתברות שאם אני לוקח בן אדם באופן מקרי, ה-IQ שלו קטן מ-85. את זה עוד מעט אנחנו נדע לחשב. עכשיו תשימו לב, פורמלית, X בין מינוס אינסוף לפלוס אינסוף. לכן גם ה-IQ תיאורטית יכול להיות שלילית. אני לא ראיתי הרבה אנשים כאלה, אבל יכול להיות שכן. אבל כמובן זה פחות או יותר נורמלי. טוב, אז איך מחשבים את ההסתברות של X, למשל, קטן מאיזושהי T? אנחנו יודעים שזה פונקציה מצטברת, f של t, שזה במקרה שלנו, זה 1 חלקי סיגמה שורש מפאי, 1 סיגמה שורש מפאי, אינטגרל ממינוס אינסוף עד t, של e בחזקת מינוס x מינוס מיו, בריבו, חלקי 2, סיגמה בריבו, dx. אינטגרל זה מאוד כבד, יש לו שלושה פרמטרים, מיו, סיגמה ו-t, ולחשב אותו עוד בזמן של גאוס כמובן בלתי אפשרי. איך בכל זאת למצוא אינטגרל הזה, שטח הזה. אז
עושים את זה עם מעבר מ-X ל-Z, שהוא ציון התקן, כזה. אז אנחנו עכשיו נסתכל, נבנה את המשתנה מקרי Z, שהוא X מינוס מו חלקי סיגמה. למה אנחנו עושים זאת? כדי לוודא ש-Z מתפלג נורמלית סטנדרט. מה זאת אומרת נורמלית סטנדרטית? מהי תוחלת של Z? תוחלת של Z, אתם יודעים, זה תוחלת של X מינוס מו חלקי סיגמה. מהי התוחלת של X מינוס אחד חלקי סיגמה, אפשר להוציא החוצה. ויהיה לנו תוחלת של X מינוס תוחלת של מו זה מו. אבל תוחלת של X זה מו, לכן זה מו מינוס מו שווה לאפס. אז תוחלת של Z הוא אפס. ובאותה מידה תעשו לבד. שונות של Z לשונות של פונקציה הזאת תהיה שווה לאחד. אז אם אנחנו נסתכל ל-Z, אנחנו נראה ש-Z מתפלג נורמלית עם 0 ו-1. תוחלת 0 וסטיית תקן או שונות, שניהם שווים ל-1. התפלגות הזאת נקרא התפלגות נורמלית סטנדרטית. לא סתם נורמלית, גם סטנדרטית. סטנדרט, 0-1. ואז איך נראית את ה-Z הזה? אם זה Z, וזה F של Z, אז F של Z יהיה הרבה יותר פשוטה. 1 חלקי, כאן לא יהיה סיגמה, סיגמה זה 1, אז סתם שורש משניים פאי. E בחזקת מינוס Z בריבוע חלקי 2. ופונקציה הזאת סימטרית לגבי 0, אם עובי שווה ל-1. ואז קל מאוד למצוא הסתברות ש-Z קטן מ-T. זה סך הכל אינטגרל, Z קטן מ-T אם זה T. אינטגרל שהוא עכשיו 1 חלקי שורש מ-2 פאי, סיגמה שווה ל-1, אינטגרל מ-מינוס אינסוף עד T, וכאן יש רק פרמטר אחד T. E בחזקת מינוס Z בריבוע חלקי 2 dz. רק פרמטר אחד. לכן קל מאוד לבנות קודם כל טבלה ולהשתמש בטבלה. טבלה הזאת נקראת טבלת פאי. יש לי או טבלת Z או טבלת פאי, והיא נמצאת באתר שלי ונראית כך. ואני ביקשתי שאתם תדפיסו את זה לשיעור הזה. Table of the standard normal cumulative distribution function, phi של זה. עכשיו יש לה שם, phi, לא סתם F, phi, היא חשובה מאוד. זה קוראים עוד phi,
ביוונית אופי, איך שאתם רוצים. ביוונית פי, באנגלית פי. עכשיו, איך משתמשים בה? יש Z ויש פי של Z. אז כאשר Z למשל שווה ל-0, פי של Z שווה ל-0.5, 0.500. למה? כי כשאני מצייר פונקציה F של Z, הסתברו שזה קטן מ-0, זה בדיוק חצי וחצי, והסתברות חצי. עכשיו בואו ניקח כמה דוגמאות, ונתחיל לחשב את הזטים. אז את זה אנחנו לא צריכים אפילו. אז בואו נצייר את ה-Z. וזה F של Z. Z. ואם זה איזושהי T, אז כאן הסתברות של Z קטנה מ-T. שטח הזה. עכשיו תשימו לב, שנותנים טבלה ממינוס 3.4 עד 3.4. למה? כי שטח מתחת ל-3.4 הוא אפסי. שטח מעבר ל-3.4 הוא כמעט אחד. מינוס 3.4 זה 0.0003, אז באופן פרקטי זה 0. שטח מ-3.4 זה 0.99997, כמעט אחד. עכשיו אני רוצה לדעת, למשל, מהי ההסתברות של X קטן, של Z קטן מ-1, או מינוס 1, יותר טוב מינוס 1. אלכסנדר, בדף נוסחאות זה רק מ-0 עד 3-4 יותר, לא זוכר. אני עוד מעט אני אחזור, אני אגיד למה. אתם תוכלו להשתמש גם טבלה הזאת על אחריותי. אז אם אני כותב כאן מינוס 1, אז מה זה הסתברות של Z קטנה ממינוס 1? בואו נלך לטבלה. ונסתכל איפה מינוס 1, מינוס 1 כאן. אז הסתברות 0.1587. אלכסנדר, אנחנו משתמשים רק בעמודה הראשונה. לא, לא, עוד מעט אני אסביר, בסדר? אין בעיה. אז 0.1587, 0.1587. אבל אם אני אבקש, לא רק אני כמובן, Z קטן ממינוס 1, 28. ועכשיו אנחנו נשתמש לא רק עמודה הראשונה. מינוס 1, 2, זה כאן, ושמונה זה עמודה הזאת, שמינית. אז 1, 2, 8. ואז קיבלנו מספר הזה. 0.1003. אוקיי? ככה משתמשים בעמודות האלה.
אז אני אני אומר שזה 0 1 0 0 3 אפשר להגל כמובן ולהגיד שכאן 10% 0.1 אז אם זה מינוס 1.28 אז הסתברות שזה קטן ממינוס 1.28 ישווה ל-0.1 אלכסנדר כן ה-0.08 זה כאילו זה המשלים ל-1.28 ככה כאילו לא שום דבר לא משלים אני מקבל מספר מינוס 1.28 עכשיו אם אני אשאל אותך מהי ההסתברות של Z למשל גדול מ-1.28 אתה תגיד לי שזה 1 מינוס P של Z קטן מ-1.28 אתה הולך לטבלה ומחפש 1.28 זה כאן 1.28 ומקבל מספר הזה 0.8997 אז 1 מינוס 0.8997 שזה גם 1.01 וזה לא הפלא שטח הזה גם שווה אם זה 1.28 אז זה בגלל הסימטריות זה שווה ואז אני יכול לכתוב אוקיי, זה פי של, זה פאי של מינוס 1.28 זה פאי של 1.28 ואני יכול להגיד זה 1 מינוס פאי של 1.28 ואני יכול להגיד שפאי של מינוס T שווה ל-1 מינוס פאי של T. לכן לפעמים לא נותנים לכם טבלת פאי עם שלילי, זה מה שאתה שאלת, רק חיובי, ואז תסדרו לבד. אם אתם צריכים למשל פאי של מינוס 0.1 אז ואין לכם את זה אז תעשו פאי של 0.1 ואחד מינוס זה 1 מינוס 0.598 יהיה בדיוק 0.4602 אז אפשר להסתדר גם רק מחצי הזה למה שזה לא תמיד נוח בסדר? אז בדרך כלל לא נותנים כל הטבלה הזאת, נותנים רק חצי מהטבלה. זה מה שאתה אמרת, שאין לך את זה. אבל אני מציע להדפיס הכל, יותר נוח, פשוט יותר נוח. אלכסנדר. כן. תוכל להסביר את השיטה השנייה, שאם יש לי חצי טבלה, איך אני משתמש? אז עוד פעם. אתה צריך פאי של מינוס 0.1 ואין לך את זה אז אתה הולך לפאי של 0.1 לקבל מספר הזה ואומר 1 מינוס מה שקיבלת 1 מינוס 0.5398 זה 0.4602 הבנתי, אוקיי בוא ניקח עוד כמה דוגמא, כמה תרגילים מפה. אז למשל אני רוצה לשאול מהי ההסתברות
ש-Z נמצא בין 1.28 למינוס 1.28. בין זה לזה. עכשיו, מה שאני יכול להגיד, שזה הסתברות של Z קטן מ-1.28 מינוס הסתברות של Z קטן ממינוס 1.28. הרבה אנשים מתבלבלים, אבל זה בדיוק כך. אנחנו עושים קטן מ-1.28, זה קטע הזה, ממינוס אינסוף עד פה, ואחר כך מורידים ממינוס 1.20, מורידים קטע הזה, ואז נשאר בדיוק הפלח. אוקיי? עכשיו, אפשר, זה בעצם פאי של 1.28, מינוס פאי של מינוס 1.28. אפשר לעשות את זה בשני דרכים. דרך הראשונה, נורמלית וטיפשית, זה פאי של 1.28, אנחנו יודעים שזה 0.9, פאי של מינוס 1.28 זה 0.1, אז סך הכל זה 0.8. כאשר יש לך את זה. אבל אפשר לעשות את זה אחר. לכתוב שזה פאי של 1.28. מינוס במקום זה, לפי הנוסחה שקיבלנו, 1 מינוס פאי של 1.28. נכון? לפי מה שקיבלנו. אז כמה זה יוצא? פעמיים פאי של 1.28 מינוס 1. ואז אני צריך להסתכל לטבלה רק פעם אחת, ודווקא למקרה החיובי, אז זה 2 כפול 0.9 מינוס 1, שזה בדיוק 0.8. אז לפעמים כדאי לעשות את זה כך, לפעמים, ולפעמים אין, אי אפשר אחרת, רק כך. הלאה. שאלה הפוכה. מהי ה-T כזה? למצוא T כאשר Z קטן מ-T שווה לנו למשל 0.01. זאת אומרת, מהי ה-T כאשר הסתברות עד אליו שווה לאחוז אחד. 0.01. מה אנחנו עושים? אני כותב את זה כך. Z, אני צריך למצוא Z של 0.01. זה Z כזה שפאי שלו שווה ל-0.01. איך עושים זאת? הולכים לטבלה ומתחילים לחפש 0.01 בתוך טבלה. כמה שהכי קרוב. וכמובן מספרים עולים, אז אפשר למצוא את זה די בקלות.
אז זה הכי קרוב. כאן זה 0.0099, וכאן זה קצת יותר, 0.0102. אז אפשר לקחת בקרוב 2.33. אז עשינו reverse engineering. לפי ה-phi מצאנו z. אז אני כותב את זה כך, z של 0.01 שווה ל... שתיים, שלושים ושלוש. מינוס, שכחתי להגיד מינוס. אז הסתברות, אז t שווה למינוס 2.33. הסתברות של z קטן ממינוס 2.33 שווה ל-0.01. מהי ההסתברות למשל? מהי ה-t? שהסתברות עד אליו שווה ל, לא יודע, 0.95. זאת אומרת למצוא z של 0.95. זה דרך אגב z הכי נפוץ. אז אנחנו מחפשים 0.95 בכל הטבלה, ומוצאים הכי קרוב זה בין נקודה הזאת ונקודה הזאת. זאת אומרת בין 1.64 ו-1.65. וזה בדיוק באמצע ביניהם. אז מקובל לקחת 1.645, בין 1.64 ו-1.65. זה דבר שאתם תצטרכו כמה פעמים, הרבה פעמים, אז זה שווה ל-1.645. אוקיי, יש לכם תרגולים בבית לדבר הזה, אבל זה כמובן דברים סטרילים, שום דבר לא מתפלק נורמלית סטנדרטית, ואיך אנחנו מטפלים בשאלה, כמו שאני אמרתי, מה ההסתברות שבן אדם טיפש, שה-IQ שלו קטן מ-85. אמרתי שזה הכל זה דרך Z. איך עושים זאת? x מתפלג אצלנו נורמלית עם מיו וסיגמה בריבוע. אנחנו אמרנו שאם אנחנו נעשה z שהוא x מינוס מיו חלקי סיגמה, אז z מתפלג נורמלית סטנדרטית. עכשיו מכאן x שווה ל-z סיגמה ועוד מיו, נכון? מה אנחנו רצינו? אנחנו רצינו לדעת מה ההסתברות של x, לא z, של x קטן מ-t, ש-IQ של בן אדם קטן מ-85. אז מה אנחנו עושים? x z סיגמה פלוס מיו. אז הסתברות של z סיגמה פלוס מיו קטן מ-t. עכשיו, אפשר לבודד את ה-z ולקבל
z קטן מ-t מינוס μ חלקי סיגמה. נכון? מפה. ומה זה? זה בדיוק פאי של t מינוס μ חלקי סיגמה. זאת הנוסחה של כל העולם, של כל הסטטיסטיקה. אם x מתפלג נורמלית, אזי הסתברות של x קטן מ-t זה פאי של t מינוס μ חלקי סיגמה, זה הכל, זה הנוסחה. אז כמו שאני אמרתי, IQ של בן אדם מתפלג נורמלית עם 100 ממוצע, וסיגמה בריבוע, סיגמה הוא 15. זה מקובל ב-IQ. אז מהי ההסתברות שבן אדם יש לו IQ קטן מ-85? אז זה פאי של T שלנו הוא 85, 85 מינוס μ, μ הוא 100, סיגמה 15, אז מקבלים פאי של מינוס 1, הולכים לטבלה, מינוס 1, זה 0, 1, 5, 8, 7. זה הכל. אפס, אחד, חמש, שמונה, שבע. וזה סוף החישובים. מהי ההסתברות ש-IQ של בן אדם גדול מנגיד 130? גדול אני לא יודע. אני יכול להגיד הסתברות של x, אחד מינוס, שכחתי להגיד אחד מינוס, הסתברות של x קטן מ-130, נכון? שזה שווה ל-1 מינוס פאי של 130 מינוס 100 חלקי 15, שזה 1 מינוס פאי של 2, הולכים לטבלה, איפה פאי של 2? 0, 9, 7, 7, 2. אוי. שווה ל-1 מינוס 0, 9, 7, 7, 2, או 0, 0, 228. בסדר? כן? מה שאלת? לא משנה, רשמתי מספר. כמובן אתם יכולים להיות יותר חכמים ממני, להגיד שזה פאי של מינוס 2, וללכת ולהסתכל מה זה פאי של מינוס 2, שזה בדיוק 0, 0,228, וחסכתם את החישוב 1 מינוס.
עכשיו, מהי ההסתברות למשל ש-X נמצא בין לא יודע, 115 ו-85. זה פאי של 115 מינוס פאי של, לא 115, סליחה, פאי של 115 מינוס 100 חלקי 15 מינוס פאי של 85 מינוס 100 חלקי 15 שזה שווה לפאי של 1 מינוס פאי של מינוס 1, נכון? ואם אני עצלן ולא רוצה להסתכל לטבלה פעמיים, אני אגיד שזה פאי של 1 מינוס 1 מינוס פאי של 1 וזה פעמיים פאי של 1 מינוס 1. ואז אני אסתכל לטבלה רק פעם אחת, וזה שווה לפעמיים כפול, אני כבר לא זוכר, בוא נסתכל כמה זה, 0.8413, אפס שמונה ארבע אחד שלוש מינוס אחד. אז כמה זה יצא לנו? 1.68, אז אפס בערך 68. עכשיו שאלה טיפה יותר קשה. מהי ההסתברות? אני אמחוק את זה, כן? מותר למחוק? כן. מהי ההסתברות ש-X נמצא בין מיו פלוס 2 סיגמה ומיו מינוס 2 סיגמה? במרחק של 2 סיגמה זה מיו, כאן זה מיו פלוס 2 סיגמה וכאן זה מיו מינוס 2 סיגמה. ומה ההסתברות שזה נמצא כאן? אז כמו שאנחנו יודעים, זה הסתברות של x קטן ממיו פלוס 2 סיגמה מינוס הסתברות של x קטן ממיו מינוס 2 סיגמה. כמה זה? זה פאי של, t שלנו זה מיו פלוס 2 סיגמה מינוס מיו חלקי סיגמה מינוס פאי של t שלנו מיו מינוס 2 סיגמה מינוס מיו חלקי סיגמה. עכשיו הכל מתקזז, יוצא לנו פאי של 2
מינוס פאי של מינוס 2, וזה בערך 0.95. תבדקו את זה לפי הטבלה. אוי, 0. אתם מאמינים לי? כן, בטח. בטח. אז טוב, אל תאמינו לי, בואו נעשה את זה. פאי של 2 מינוס פאי של מינוס 2. בואו נעשה את זה בצורה חכמה, שזה כמו שאמרנו, זה פאי של 2 מינוס 1 מינוס פאי של 2, שזה שווה לפעמיים פאי של 2, מינוס 1, ראינו מה זה פאי של 2, זה 0.9772, כרגע עשינו, מינוס 1, זה בערך 0.95. אז אם אנחנו צריכים לדעת איפה נמצא 95% של האוכלוסייה, אז זה פלוס 2 סיגמות ומינוס 2 סיגמות. אם אני רוצה לדעת, למשל, איפה נמצאים 95% של אנשים לפי ה-IQ, אז הם נמצאים בין מאה מינוס 2 כפול 15 ומאה פלוס 2 כפול 15. זאת אומרת, IQ של 95% של אנשים נמצא בין 70 ל-130. זה קל מאוד, פלוס מינוס 2 סיגמות. עכשיו, אם אתם תעשו פלוס מינוס 3 סיגמות, אז אתם תקבלו 0.9997, משהו כזה. וכמה זה 3 סיגמות שמאלה, 3 סיגמות ימינה, זה 6 סיגמות. אז יש חברה, חברת גג של ניהול טכנולוגיה, שנקראת 6 סיגמה. קודם כל זה יפה, כתוב יפה, גרפית יפה. דבר שני, המשמעות שזה 3 סיגמה שמאלה, 3 סיגמה ימינה, אנחנו יכולים לתת פתרונות ל-99.7% של בעיות שלכם. חברת 6 סיגמה. תסתכלו באינטרנט. עכשיו שאלה הפוכה. נגיד שאני רוצה לקרוא גאון את בן אדם שכאלה יש רק 1% במדינה. רק אלה אני אגיד גאונים. זאת אומרת, אם זה התפלגות נורמלית, ורק 1% כאלה, אז מהו ה-T הזה, שמעבר ל-T אני אגיד שהוא גאון. אז מה שאנחנו עושים, זה ה-T כזה שהסתברות של X גדול מ-T שווה ל-0.01. גדול אני לא יודע, אני יכול להגיד שהסתברות של X קטן, או קטן שווה, זה לא משנה, שווה ל-0.99, נכון? עכשיו, כמה זה? זה פאי של T מינוס מיו, מיו שלנו הוא 100, חלקי סיגמה
שכי 15, שווה ל-0.99. עכשיו, אני צריך למצוא המספר הזה שפי שלו שווה ל-0.99, זאת אומרת, T מינוס 100 חלקי 15 שווה ל-Z 0.99. נחפש 0.99 לפי הטבלה, ואנחנו יודעים לעשות את זה, עשינו זאת, קיבלנו 2.33. עשינו זאת. לכן T שווה ל-15 כפול 2.33 פלוס 100, זה 134 בערך. אז אם לבן אדם יש IQ 134 והלאה, הוא בשבילי גאון. בסדר? אלה פחות או יותר שאלות שאתם צריכים לדעת, חוץ משאלות קלאסיות. בוא ניקח שאלה, אני לא הכנתי, אבל אני מיד אעשה זאת. או, כאן, בבקשה. שאלה היא כזאת. ציונים בכיתה מתפלגים נורמלית עם ממוצע 104. ממוצע? אוי, זה לא ציונים, סליחה, זה לא ציונים. ציונים לא יכולים להיות כאלה. אז זה סיפור אחר, סליחה, תמחקו מה שאני אמרתי. מספר הדקות שסטודנט מסיים מבחן מתפלג נורמלית עם ממוצע 104. מספר הדקות שסטודנט מסיים מבחן מתפלג נורמלית עם ממוצע 104. עשרה אחוז מהסטודנטים מסיימים בפחות משעה וחצי. עשרה אחוז מהסטודנטים מסיימים בפחות משעה וחצי. זאת אומרת, הסתברות שסטודנט יעשה זאת בפחות מ-90 דקות, הכל בדקות, שווה ל-0.1, שעה וחצי. זה נתון. עכשיו שאלות. איזה אחוז סטודנטים מסיימים בפחות משעתיים? א', מהי ההסתברות שזמן שסטודנט יעשה זאת פחות משעתיים? פחות מ-120 דקות. ב', כמה דקות צריך מרצה לקבוע למשך הבחינה? כך ש-95% מהסטודנטים יסיימו בזמן. כמה דקות צריך מרצה לקבוע למשך הבחינה, כדי ש-95% מהסטודנטים יסיימו בזמן. זאת אומרת, מהי
מספר הדקות ש-x קטן מ-t יהיה 0.95. מהו ה-t? ולמשל, עוד שאלה אחת, אני לא יודע. נבחרו חמישה סטודנטים באופן מקרי. מהי ההסתברות שלפחות אחד מהם יסיים את המבחן ביותר משעתיים? נגיע לזה. קודם כל שאלות א' וב'. אז כדי למצוא א' וב', אני צריך סיגמה. סיגמה אני יכול למצוא מכאן. אני יודע ש-p של x קטן מ-90 זה 0.1. מה זה? זה פאי של x קטן מ-90, אז זה 90, מינוס מיו, מיו זה 104. סיגמה שאני לא יודע, וזה שווה ל-0.1. נכון? מכאן 90 מינוס 104 חלקי סיגמה, זה z של 0.1, וz של 0.1 אנחנו יודעים, זה מינוס 1.28. עשינו זאת פעם. מתי פאי שווה למינוס 1.28? שווה ל-0.1 כאשר קוצה. לכן סיגמה מכאן שווה לכמה? 10.94. 10.94. מצאנו סיגמה, ועכשיו אני יכול לפתור שאלות. א', הסתברות של x קטן מ-120 שווה לפאי של 120 פחות מיו, מיו זה 104, חלקי סיגמה שכי 10.94 שווה לפאי, לוקחים מחשבון ועושים חישוב מסובך, 1.462, הולכים לטבלה, מחפשים פאי של 1.46, זה שווה ל-0. 9.28. אוקיי? ובית, מהי התיק הזה שהסתברות שווה ל-0.95? אז אני יודע שפאי של t מינוס 104 חלקי 10.94 שווה ל-0.95. מכאן t מינוס 104 חלקי 10.94 זה שווה ל-z של 0.95, וזה אנחנו גם יודעים, זה 1.645, עשינו זאת. מכאן t, כמה זה t? 122. אוקיי? סעיף ג' כולו בדיוק קשור לזה.
אל תשימו לב. לקחו חמישה אנשים, ואני שואל מייסר שלפחות אחד מהם קיבל ציון. יסיים את המבחן שלך ביותר משעתיים. הסתבר שבן אדם מסיים מבחן ביותר משעתיים, זה שווה ל-P, שווה ל-1 מינוס 0.928, נכון? כי זה גדול, זה פחות משעתיים, אז גדול משעתיים זה 1 מינוס. זה 0.072. מה זה בינומית עכשיו? כמובן, בסך הכל יש לנו Y, זה מספר האנשים כאלה, מתפלג בינומית. אם חמישה אנשים כאלה, עם הסתברות 0.072, ואני שאלתי מה ההסתברות, שיהיה לפחות אחד כזה, גדול מ-0. אז כמובן זה 1 מינוס, אף אחד לא יהיה כזה, וזה אתם גם יודעים, בינומי, 1 מינוס, C5, 0, 0.072 בחזקת 0, כפול 0.928 בחזקת 5, ומיד אני אתן לכם תשובה, מקשיבון על ידי, 0.928 בחזקת 5, מינוס 1, 0.312. בסדר? אז אלה שאלות טיפוסיות. מה שאני מציע לכם עכשיו, להסתכל לחוברת, חוברת שלנו, יש כאן כאן התפלגות נורמלית, כאשר עבור Z, שמתפלג נורמלית סטנדרטית. אנחנו לא רואים את המסך לך. סליחה. עם יושר, התפלגות, חוברת ביוסטטיסטיקס. עכשיו כן? כן. אוקיי, אז התפלגות נורמלית. כתוב כאן קודם ל-Z, למצוא כל מיני הסתברויות והפוכות, ו-X מתפלג נורמלית, למצוא כל מיני הסתברויות של X'ים, ויש כאן הרבה שאלות, ושאלות עם שני נעלמים ושני משוואות, עד פה. משפט עגול המרכזי, אנחנו נלמד פעם הבאה. אוקיי? יש שאלות קשות. שאלות 9 ו-10, חיים שאלות קשות. אל תשתגעו לעשות. תודה רבה לכם. תודה רבה, אלכסנדר. שבת שלום. שבת שלום. תודה רבה.